שלום. כוזרי. כללו של דבר. התארים מתחלקים. כן, הנושא שלנו זה התארים של הקדוש ברוך הוא. הרי הקדוש ברוך הוא בעת מחשבה, תפיסה בערך כלל. אז איך אפשר לדבר שהקדוש ברוך הוא רחום וחנון, חרא אף אפו והתעצב בליבו וכן הלאה. לכאורה זה הגשמה באלוקות. אלא זה משל. כללו של דבר, התארים של הקדוש ברוך הוא. חוץ מהשם המפורש יתעלה, שם י' כ' ו' כ', שנדבר עליו בהמשך, לשלושה חלקים. או פועלים, או נלווים, או שליליים. תוארי פעולה, תוארי שלילה, תוארי נלווים. יחסים. הפועלים לקוחים מן הפעלים הנובעים ממנו באמצעים טבעיים. תוארי פעולה מתארים את ריבונו של עולם על פי המעשים שהוא עושה. כלומר, אם יש אדם עשרה והשם מרחם עליו, אנחנו אומרים רחום. דיברה תורה כלשון בני אדם. כלומר, אם אדם היה עושה את זה, היו אומרים על האדם הזה שהוא רחום. אף על פי שרחום של הקדוש ברוך הוא, זה לא הרחום שלנו. הרחום שלנו, כוונה שהלב שלנו הומה משהו כזה. אנחנו מתרגשים, אז אנחנו עושים משהו טוב. אתה לא יכול לומר אותו דבר על הקדוש ברוך שהוא מתרגש, הוא מתפעל, הוא נפעל, הוא פסיבי. אתה לא יכול לומר דברים כאלה. אלא אתה יכול לומר שאם אדם היה עושה דבר כזה, אז אתה היית קורא לאדם מעשה רחום. או ליתר דיוק, עוד יותר טוב. המעשים, אתה לא מדבר על הקדוש ברוך הוא. אתה מדבר על מעשיו. אתה יכול לומר, המעשה הזה של הקדוש ברוך הוא, הוא מעשה רחום. הוא מעשה מוריש. הוא מעשיר. הוא מעשה משפיל. הוא מעשה מרומם. דימו אותך ולא כפי ישך. וישבוך לפי מעשיך. אנחנו מדמים את הקדוש ברוך הוא. אבל לא לפי הישות האמיתית שלו, שאנחנו לא מכירים. וישבוך לפי מעשיך. כמו שיש לך חבר, אתה מכיר אותו,
בוודאי, נו, הוא איתי בחדר. נו, תתאר אותו. אז הוא מתנהג ככה, מתנהג ככה, מתנהג ככה. אז אתה תיארת את ההתנהגות שלו. אבל אתה מכיר אותו, אותו, אותו בפנים? לא. קשה מאוד להכיר בן אדם מבפנים. אבל אם אני מכיר אותו לפי מעשיו, בכל זאת אני מכיר משהו. זה קשור אליו. זה לא... זה אומר משהו. ככה לקדוש ברוך הוא. לפעמים קראו לזה לבושים של הקדוש ברוך הוא. השם הלך יהוד לבש, לבש את השר. כמו שיש בן אדם, הוא לבוש עם בגדים, אז זה, אני קצת, הוא מכוסה, מכף רגל ועד ראש. אפילו הראש מכוסה. אני ברדס כזה, מכוסה. אבל אני רואה, הוא גבוה, הוא נמוך, הוא רחב, הוא רזה. על אף הלבושים, אני מכיר את הקדוש ברוך הוא. כי אתה יכול לומר, זה מייאש מה שהוא אומר. אתה לא מכיר אותו, אתה מכיר את הפעולות שלו. אבל הפעולות, קודם אמרתי, יש לך חבר, אתה לא מכיר אותו, אתה מכיר את הפעולות שלו. אבל הפעולות שלו זה הוא. ולא דבר זר. אולי הוא צבוע, אולי הוא משחק. בסדר, בסדר. נמצא איתו בחדר כבר 10 שנים, אי אפשר לרמות אותי. הקדוש ברוך הוא ודאי לא משחק, הוא מרמה. לא, ודאי. אז הפעולות של הקדוש ברוך הוא, דרכם, אני מכיר אותו, נדברך. זה מידותיו של הקדוש ברוך הוא. אני מכיר אותו דרך מידותיו. ואיך אני מכיר מידותיו? זה לא בעיה. זה מלא בתורה ובתנ"ך ואצל חז"ל, מידותיו. אבל ידעתי שאני מכיר אותו במידותיו. אני דבק במידותיו. כלומר, ההכרה הזאת היא לא רק לימודית, מחשבית, אמונית. היא גם מדריכה את האדם מה לעשות. מהו רחום, אף אתה רחום, מהו חנון, אף אתה חנון. אחרת אני לא יכול לעבוד את השם. אני לא יכול להתקשר לשם, אני לא יודע מה לעשות. אבל כיוון שאני מכיר את מידותיו, אז גם אני הולך בדרכיו, הלכת בדרכיו. איך אפשר ללכת? איך אפשר להידבק? בוא, לא יש אוכלו. אלא להידבק במידותיו. זה נושא עמוק. הספר עדר היקר של הרב קוק, ספר עקבי הצאן של הרב קוק. זה ספר שמדריך אותנו איך לקרב את הצאן עם ישראל. אז בהתחלה יש 5 פרקים כדי להכיר את הדור הזה, מה המאפיינים שלו. בסוף יש 2 פרקים כבדים מאוד. דעת אלוקים, דעת אלוקים.
דעת אלוקים זה לדעת את השם. איך? במידותיו. בפועליו. פרק שהוא ספר שלם, שהוא 10 ספרים. אחר כך מתוך כך, עבודת אלוקים. איך אני עובד את השם? אני אדבק במידותיו, ככה אני עובד את השם. ואיך אני מכיר את השם, דעת אלוקים. אני מכיר את מידותיו. מתוך דעת אלוקים, עבודת אלוקים. שני הפרקים האלה, זה מה שצריך להסביר לדור הזה, כדי להחזיר כולם בתשובה. טוב, קודם אנחנו צריכים להבין מה שכתוב שם. אז זה תוארי הפעולה. מידותיו של הקדוש ברוך הוא. מורה נבוכים בסוף. לא יתעלל החכם בחוכמתו. שטויות. אז הוא חכם. יודע איך לקנות עפרונות. ולמכור אותם יותר יקר, יפה מאוד. ולא יתעלל גיבור בגבורתו, אז אתה גיבור. אתה יודע להרים דברים כבדים, אתה יודע לרוץ באולימפיאדה מהר. וזה הבלים. ולא יתעלל אשר באושרו, אז יש לך הרבה כסף. אתה לבוש כמו אציל, ואתה קונה דברים ועושה רושם על כל... וזה הבלים. כי אם בזאת יתעלל המתעלל, ירמיהו ט', השכל וידע אותי. הגדלות של אדם זה לדעת את השם. אז זה שוב חזרנו לחוכמה, לדבר אינטלקטואלי. לא אומר הרמב"ם. השכל ויודע אותי. כי אני השם, עושה חסד, משפט וצדקה בארץ. לא אמר, אומר הרמב״ם, לדעת שכן לו דמות הגוף, אין לו גוף, לא רחליו, קדושתו, קדמו לו חמה וצפה נברא, ראשון וראשיתו, הנו אדונם, לא יכול לוצר, לא. אלא לדעת על השם, שעושה חסד, משפט וצדקה. ומה אני צריך לדעת את זה? ויוצא לי מזה, חטואה במלך לא, שרקו מנורא. כי באלה חפצתי, נאום השם. אני רוצה שאתה תעשה חסד משפט וצדקה בארץ. ולכן אם אתה מכיר את השם, שעושה משפט וצדקה בארץ, אתה יכול להתעלל, כי זה יביא לך, זה יביא אותך לעשות את זה. דבקות השם, דבקות במידותיו. הנוצרים לא רצו דבקות במידותיו. לא רצו צדק, משפט, צדקה. יושר וזה. על מה דיברנו? מה? הנוצרים. אז הם המציאו דבקות בשם חווייתית. אתה מתלהב. בכנסייה, שהיא כל כך יפה, ושרים יפה, זה מרגש. והאל, הוא האב, הוא הבן, הוא נכנס בבן אדם, מרגש. הם המומחים ליצור חוויה אצל האדם. אבל זה מקסם שם.
זה לא אמיתי. דבקות בשם אמיתית זה חסד, משפט וצדקה בארץ. הוא מסביר הרמב״ם. משפט זה מה שאתה חייב אם לא תלך לבית משפט. חסד זה אתה לא חייב, זה מתנה, מתנה לאנשים. צדקה זה באמצע, אני לא חייב. אני לא יכול לומר לי, אתה לא רוצה לתת לי כסף, אני תובע אותך בבית משפט. אבל זה לא חסד סתם. יש לי חובה מוסרית, לא חובה משפטית, אלא חובה מוסרית. אז זה הדבקות בשם. אתה עושה חסד, דין, לימוד תורה, וכן הלאה. זה דבקות בשם. על ידי המצוות, על ידי התוארים הפעליים, או מילים אחרות, תוארי פעולה. דבר שני, ונלווים. מה זה נלווים? כמו ברוך, מבורך, מהולל וקדוש, רם וניסה, לקוחים והגדלת המדברים אותו. אנחנו מדברים על השם ואנחנו מתפעלים. אנחנו מתרגשים עליו, ואנחנו אומרים עליו הרבה דברים. אומרים עליו שהוא ברוך אתה השם, מבורך, ברוך השם המבורך, המהולל בתשבחות, קדוש, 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 רם ונישא. אני לא מדבר עליו. אני מתאר מה זה עושה אצלי? איך אני מתייחס אליו? במילים אחרות, לא אובייקטיבי, סובייקטיבי. אני לא מדבר על מהותו, אני מדבר מה הוא בשבילי. כמו שאומר העיתונאי, מה הוא בשבילך פלוני? העיתונאית, מה היא בשבילך בעלך? מה בשבילכם ההורים שלכם? וכן הלאה. אני מתאר מה אני חש, מה אני רואה. זה תוארים נלווים. זה סובייקטיב, לא אובייקטיב. יכול להיות שאחד רואה את השם ככה, אחד ככה. אני רואה איש מלחמה, אני רואה שלום. כל אחד, כפי עניינו. וקוראים מהגדלת המדברים אותו. אלף שמדברים עליו, או, מגדילים, שבחים וכו', כן? נכון, כל אחד רואה באופן שונה. החכמים סבו בתפילה דברים שמתאימים לכולם. אבל אני יכול להוסיף ולוקח נוצור דברים שמתאימים לי. אתה אומר זה מתאים לכולם. לי זה לא מתאים. זה, יש לך בעיה. אז טוב שאתה שמת לב. מה, אתה לא מתרגש שהשם הוא ברוך? אז מה, אתה לא רואה דברים?
ואף אם הם רבים, אינם מחייבים לו ריבוי ואינם מוצאים אותו מאחדות. כמו שאמרת, הרבה אני מתפעל, מתרגש מולו באופנים שונים. אבל אני לא מדבר עליו. מדבר על היחס שלי אליו. נו, אז מה יהיה מעליו? הקדוש ברוך הוא יודע, מכיר את הבעיה, הוא רוצה שיהיה כך. דבר שלישי, אמנם השליליים, תוארי שלילה. כלומר, כשאני אומר משהו על הקדוש ברוך הוא, אני מתכוון לומר שהוא לא ההפך. כשאני אומר הוא רחום, הוא לא אכזרי בכלל. הוא לא טיפה אכזרי, הוא ההפך מאכזריות. אבל מה הוא? אני לא יודע מה לומר. אני יכול לומר מה הוא לא. לא מה הוא כן. כמו חי, אחד, ראשון, אחרון. זה לא שלילה. התוארי השלילה. הם ריקים. הם לא אומרים עליו שום דבר. הם לא אומרים מה הוא כן, אלא מה הוא לא. אבל זה לא ככה. ככל שאני אומר מה הוא לא, אני מתקרב אליו. אני מפיל קליפות, חומות, אי הבנות. אתה מכיר את פלוני? כן, הוא איתי בחדר כמה שנים. אז מה הוא? הוא כזה, אתה בטוח? לא. הוא כזה, לא, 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 לא. אוי ובואי. אני איתו שלוש שנים ואני לא מכיר אותו. או! עכשיו אתה מתחיל להכיר אותו. כי אתה סילקת. הבנות, לא נכון. במקום לומר השולחן הזה יבש, אני אומר הוא לא רטוב. לא הפסדתי כלום. רק יבש, יש הרבה סוגי יבש. כשאני אומר אני יבש, זה מסמסם. הוא לא רטוב. הקדוש ברוך הוא, כשאני אומר הוא חכם, אני מתכוון לומר שהוא לא שחל. כי אם אני אגיד חכם, זה מקטין. גם אני חכם, גם אתה חכם, אז גם הוא חכם. לא. כשאני אומר הוא חכם, אני רוצה לומר, הוא לגמרי, לגמרי רחוק, כי הפך על הפוך משכלות. אז אמרתי בעצם שהוא חכם, אבל לא צמצמתי. יש לנו דוגמה של אותו תיאולוגיה, של אותה תיאולוגיה שלילית. שבת. מה זה שבת? שבת. שבת, זה לשיר זמירות, זה מדרבנן. מה זה שבת? שבת זה לאכול אוכל טעים, זה מדרבנן. מה זה שבת? שבת זה להתפלל, כל יום אתה מתפלל. הלאה, מה זה שבת? לא יודע להגדיר. שבת זה לא למתת מלאכות. שבת זה לא יום שאתה נוסע, זה לא יום שאתה כותב, זה לא יום שאתה מקשיב רדיו, זה לא יום, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא. ככל שאני אומר לא, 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 יותר אני מבין מה זה שבת. אבל אני לא יודע להגדיר מה זה שבת. שבת זה קידוש. טוב. אבל קידוש מה?
אני לא יודע להגדיר מה זה שבת. אבל כל יום אתה עושה שבת. אני לא יודע להגדיר מה זה לא שבת. זה לא למתת ולחות. אבל מה זה כן? זה כן דבר שהוא לא למתת ולחות. כי אם אני אגיד מה זה כן, אני מצמצם. זה זמירות. בסדר, אני בעד זמירות. זה לא של שבת, לעשות קידוש. אני יודע שאני אומר הרבה פעמים, לא, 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 לא. אני מתקרב אל השבת. אז תוארי השלילה, זה לא רק, אתה לא יודע כלום, שב בשקט. אני יודע מה ריבונו של עולם הוא לא. זה כבר דבר עצום. כן. באמת רבי יהודה לוי הוא מתנגד לטעמי מצוות. הוא אומר אתה עושה מצווה, כן. למה? בגלל סיבה זו וזו. ואם לא הייתה סיבה זו וזו, אני לא היית מקיים. אלא אתה מקיים את המצוות, כי זה עבודת השם. אחרי שאני מקיים את המצוות, כי זה עבודת השם, מותר לי להביא את המצוות. תוספת. אבל אני לא עובד את השם בגלל את המצוות. אחרת יש שתי בעיות. א', ואם אני לא מכיר את הטעם של המצווה, אני לא אוהב את השם. ב', אם אני עובד את השם בגלל הטעם של המצווה, אני לא עובד את השם. אני עובד את הטעם של המצווה. המצווה הזאת היא חשובה מאוד, ליטול ידיים, כי היא צריכה להיות... אני אוהב להיות נקי. השם נותן ידיים, אני עובד את הנקיות שלי, לא את השם. המצווה הזאת היא ישרה. אז אתה עובד את היושר, לא את השם. לכן הוא מתנגד לטעמי מצוות. בתור גורם ראשי לקיום מצוות. אלא אתה מקיים מצוות כי השם ציווה. לזה אפשר להוסיף טעמי מצוות. כן. אתה אומר, הוא מביא סברות אל המצוות. מה? פסיקת הלכה זה לא טעמי מצוות. פסיקת הלכה זה שאלה חדשה. כדי לפסוק שאלה חדשה, אתה צריך לדעת למה זה מותר, למה זה אסור. לראות אם זה דומה או שונה. מה שנקרא דימוי מילתא למילתא. אני צריך לדעת את ההגדרה של המצוות. לראות אם זה נכנס בהגדרה או לא נכנס בהגדרה. אסור, אסור. אסור לנטוע עצים בירושלים. למה? סיבה כי זה מלכלך. טוב, גם היום אסור ללכלך. הסיבה כי זה עושה תומה. היום אין תומה. עכשיו, אינטואיציה. אז אני צריך לדעת את הגדר של ההלכה כדי להשליך למקרים אחרים. זה הסיבה של ההלכה. אבל טעמי מצוות זה המטרה של המצוות.
מה אתה רוצה להשיג עם זה? למה עשית שולחן? כי אני צריך פרנסה וקיבלתי כסף. אבל למה אתה עושה שולחן? רוצים לאכול, ללמוד. זה המטרה של השולחן. אז טעמי מצוות זה המטרה של המצוות, זה לעבוד את השם. כל ההסברים על המצוות זה להוסיף על העיקר. נחזור לענייננו. תורי השלילה הם לא מייבשים את האדם. תורי השלילה הם אותו תוכן כמו תורי החיוב. תורי החיוב אין לנו פה. תורי החיוב זה הגשמה באלוקות. אבל זה מנוסח שלילית. כי תורי החיוב אומרים, השם הוא כזה. כזה ראה וקדש. לא פחות, לא יותר. חירוב וגידוף. תוארי השלילה הם אומרים מה הוא לא. בזה הם אומרים גם מה הוא כן. אבל בלי לצמצם. בלי להגביל, בלי להגדיר. אז זה תוארי השלילה. כמו חי. השם הוא חי. חי הכוונה, הוא לא מת. הוא בכלל לא מת. זה המוות, זה בכלל לא הוא. אצלנו מוות, אצלנו אין דבר כזה מוות. הוא ואחד. הכוונה הוא לא ריבוי. הוא בכלל לא ריבוי, זה לא כמו אצלנו. שיש הרבה דברים, הרבה אנשים, בראש, הרבה מחשבות, לא. ראשון. כוונה שאין לפניו כלום. ואחרון. שאין לפניו שום דבר. תואר בהם הוא השם תואר, כי בתיאור בהם, כדי לשלול ממנו. לא לקיים לו אותם התוארים כפי שאנחנו תופסים אותם בצורה שטחית אנושית, כי אנחנו תופסים החיים. אני לא יודע מה זה חיים, אני לא יודע לגדיר מה זה להיות חי, אלא בתחושה ובתנועה. חיים זה כל מה שזז. חיים זה כל מה שמרגיש. אבל אתה לא יכול להגדיר ככה את הקדוש ברוך הוא. אז אתה מגדיר מה הוא לא. הוא לא ריבוי. הוא לא מוות. הוא כבר התעלה מהם. הקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול לייחס לו תנועה. הוא חי כי הוא זז. הוא חי כי הוא מרגיש. זאת אומרת, החיים של הקדוש ברוך הוא, זה בכלל לא המובן של החיים שלנו. וגם השם אחד, זה לא כמו אני אחד. אני אחד, אבל יש אתה. אז אתה לא אחד, יש עוד כמוך. לא, כמו מי בדיוק יש אחד. אבל יש אותו דבר אנשים אחרים. אז אני לא יכול לומר השם אחד במובן הזה. אחד ואין יחיד כייחודו. נעלם, וגם אין סוף לאחדותו. זה לא אותו מובן של אחד. כשאני אומר אני אחד, אני כן, יש רק אחד כמוני. כשאני אומר הוא אחד, אני שולל כל הריבוי. הוא אחד ואין שני. להמשילו, להכבירה. אני אחד. אבל יש עוד הרבה טיפוסים כמוני דומים. פחות או יותר. חברים, אבל הקדוש ברוך הוא אחד ואין שני. להמשילו, משל דומה,
להכבירה לחבר. הוא לא אחד במובן שאני אחד. הוא לא חי במובן שאני חי. אני חי, אני אוכל, אני רץ. נו, מרבלים. וראשון, אני הייתי פה ראשון. אפשר לקבל את הכיסא, הייתי פה ראשון. כן, ראשון. כשהשם ראשון זה לא אותו ראשון. ראשון ואין ראשית לראשיתו. כן. נכון. לא, נכון. פה לא מדובר על תפילה. פה מדובר על לימוד. זה שתי עולמות. תפילה ולימוד. לימוד, שכל, דברים, אמיתיים, הגיוניים. תפילה זה רגש. וברגש השם מתיר לנו דברים שהוא לא מתיר לנו בשכל. אתה יכול לומר בשכל, ריבונו של עולם בבקשה, אל תתעצבן. מה, וזה חירוב וגידוף. אבל זה מה שאתה אומר בתפילה. יגולו אורך, יגולו רחמך על כעסך. בבקשה, תתגבר על הכעס. תגיד, אתה מטורף לגמרי? שככה אתה מדבר לקדוש ברוך הוא? יגולו רחמך, חנה לגעסך? אלא, זה רגש. אסביר לכם מה זה רגש. יש בגמרא דיון, מניין, 10 אנשים. אפשר, אומרת הגמרא, 9 וקטן. גם קטן הוא בן אדם. מה זה בשביל הוא קטן? שהוא שמע אותו דבר של גדול. אומרת הגמרא, אפשר גם 9 וספר תורה. מה זה כזו ספר תורה? אדם מישראל הוא ספר תורה, אז זה גם ספר תורה. 9 אומרת הגמרא, ונר. הוא זה קשור, כי הנשמה היא נר. נר השם, נשמת אדם. אומרת הגמרא, אחי מופלא, 9 הנרים 10. נכון, לפעמים יש 9 אנשים, מה זה? זה כפירה מתמטית. לא. אחד הלך לבית הכנסת, 2 בשלג. מגיע לבית הכנסת, 9 אנשים. איך אומרים באנגלית? I can't believe it. אשרי. אבל אשרי! מבינים מה זה הרגש? מבחינה שכלית, 9 זה לא 10. מבחינה רגשית, יאללה, 9 זה 10. מה שאומרים דברות, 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 אבל שם, שששש, דברות, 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 דברות. אין הלכה כשיטות האלה. לא 9, לא נר. אם יש קהילה זרוקה בראשי הערים, ויש רק 9 אנשים וילד, אז נותנים לו חומש וזה. לא אנחנו. יש אין מניין, יש 9 וילד. אז לא יהיה מניין, מה לא יקרה כלום? אונס. אבל שם זה היה לגבי ראשי ערים. אין אף אחד. בסדר. ילד וספר. אבל ה9 של 10. זה פרופסור למתמטיקה. הוא מקבל התקף לב. מה אכפת לנו? זה רגש. אז ברגש התירו דברים שלא התירו בשכל. זה עולם אחר.
הרב שמשון רפאל הירש, גרמניה, אומר בפירושו על הסידור, עדיפה תפילה. עם טעויות פה ושם, אבל מכל הלב, משאר תפילה מדויקת ויבשה. נכון. אז אני אומר פה ושם טעויות. יגולו רחמך על כעסך. אומר, מה אתה אומר? איזה דברים. אבל אני אומר מכל הלב, כל הסיפורים האלה על הכפרי, שלא יודע להתפלל. אמר, ריבונו של עולם, נכון, חטאנו, אבל אנחנו בנים שלך. איפה זה כתוב? אם אבוננו, כוונה אם חטאנו, אם אבוננו, אנו, בנו. אנו בנים שלך. אבל זה לא מה שכתוב. סז. הרועה אמר, ריבונו של עולם, אני לא יודע להתבלל. תראה, אני רואה, קבל כסף. הצון שלך, אני אראה בלי כסף. תגיד, אתה מטורף? לא, זה מה שיש לו בלב. הרועה לא יודע לקרוא, הוא יודע רק א' ב'. הוא אומר, ריבונו של עולם, אני אקרא א' ב', זה כבר סדר לבד. א' ב', ג' ד' ה' וזה. יש פיוט ספרדי כזה, א' ב' ג' ד', מכירים? לא מכירים כלום. שכחתי את זה. של הבן איש חי, של הבן איש חי. א' ב' ג' ד' ו' ז' ח' ז' ו' תחפשו ביוטיוב איזה. א' ב' ג' ד'. אז זה עולם הרגש. שהוא לא יכול להיות מדויק. כמו שכל. אתה אוהב את אשתך? כן. כמה? 8.3. פעם ראיתי ספר ילדים. אמא, את אוהבת אותי? כן. כמה? הרבה, כן, הרבה. הרבה. כמו העץ הגבוה הזה. כמו הבית הרחב הזה, כמו האוקיינוס מלא מים. זה לא מדעי מדויק, מה זה אפשר למדוד. אז זה עולם הרגש, הוא עולם אחר. טוב, עד כאן היום. נחזור. כן, נתחיל את תוארי השלילה פעם הבאה.